זה היה היום עמוס מאוד. זה היה קיץ עמוס מאוד. מה היה החלק האהוב עליך, פיניאס? של הקיץ? כן, מה הדבר האהוב עליך שיצרנו? זיכרונות. נו, באמת. כל כך דביק. לא, ברצינות, בנינו המון דברים מגניבים, איך אפשר לבחור? כן, זוכרים את הפעם שטסנו לחלל? איזו פעם? כשהכנו את הגלידה. וזוכרים את רכבת האריש? הקיץ נגמר, מה עוד יש לומר? זה לסוף הסיפור שכתבנו. למען הזיכרונות ניקח שתי דקות, תראו את כל מה שעשינו. בנינו מכונות רבות ונשאר עוד מה לבנות. כשאנחנו כאן עובדים יחדיו אפשר רק להנות. בגלל שזאת לא שמש הקיצית או איזו המצאה סודית, או לטייל באח ובליה. זה הזמן שאנו מבלים עם משפחה ועם החברים, הכי חשוב זה זמן הביחד. הכי חשוב זה זמן ברכבת. זאת פנייה לא מסובכת, מסיבת חוב גדולה ומרוץ מדהים, ובשיר מצליח המצעד נכבש, ואז הפכנו את קנדיס למלכת מדהים. שיחקנו ברובוטים ועם ביקפוט ועם מומיה, את הלהקה וההורים יחדנו זה לא טוב. בחלום שלי כיסחתי את שני הבנים. החלום היה שלך או של פרי בסוף? נראה לי שהחלום שלי היה בתוך החלום של פרי. הראש שלי מתפוצץ. 104 ימים יש לך חושב כאן שלי הוא פלטיפוס, הייתי מאמין שאנצח לפעמים. יש לי המון תוכניות ולא מעט טרונים, ואני עוד פעם מאוד פעם מאוד פעם מאוד פעם מאוד פעם מאוד פעם נכשל. אבל זה היה כיף, לא? יום שלם נלחמנו ורוקחים לוחסן זומבים, לא פיצחנו את האטום אבל הצבנו אופנה. אם נחלים פלונומי ויש גם מפלצת, רק עדיין לא ברור לנו הראש של התינוק. שיחקנו הוקי זיב תשע וגם כדורגל, כל היקום ראינו זה היה די ענק. פגשנו בממד מפיצילים של עצמנו, סבלה התנשקתי והזיכרון נמחק. רגע, מה? חכי 10 שנים. 104 ימים יש לך חופשת קיץ, ימים שלמים של כיף וגם הרבה שירים. אז עכשיו הזמן וסיבה מטורפת, כי נגמר לנו החופש ורצינו לומר רק תודה. רצינו רק לומר שתודה, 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 רצינו רק לומר שתודה. מישהו רוצה קצת פאי? כן, כן, אנחנו כן. הכי חשוב זה זמן, זמן הביחד. הכי חשוב זה זמן, זמן הביחד.